חברת דלק מוטורס יבואנית BMW השיקה הבוקר את סדרה 7 החדשה שמחליפה את הדור היוצא שנמכר כאן מאז 2015 ומתחילה את דרכה בגרסת ה-i7 החשמלית. <תק> הפעם, אומרים בחברה, לא באנו לנגן כינור שני אלא להיות שחקן מרכזי בשוק מכוניות הפאר. <תק> אז עוד לפני שנתחיל לדבר על ה-i7, בואו נפתח גם את התיאבון. <תק> כשאני מדבר על לפתוח את התיאבון, אני לא מדבר על כל הבופה הנחמד הזה שהכינו לנו כאן, אלא על הדבר הבא. הרכב הזה בהחלט מעורר אצלי את התיאבון. BMW M850i גרנד קופה, שהוצבה על ידי הצייר והפסל ג'ף קונס האמריקאי, אחד האומנים העכשוויים הידועים ביותר. רק 99 מכוניות יוצרו כאלה בעולם, ואחת מהם הגיעה עכשיו גם לארץ. מנוע 4.4 ליטר, 530 כוחות סוס, שעטופים ביצירת אומנות שנמכרת בארצות הברית ב-350 אלף דולר, ותורגמה בארץ ל-2.5 מיליון שקלים. הרכב כבר אגב נמכר, הבן אדם לא הולך להשתמש בו ביום יום, אלא לצרף אותו לאוסף שלו. כי תארו לכם שאם חלילה הוא יעשה איזה תאונת פחחות קלה, מה יעשו יקראו לצייר שיתקן את זה? בקיצור, מה שבטוח הוא שיש אנשים שהחלומות שלהם הופכים למציאות. סדרה 7 החדשה תשווק רק בגרסת הלונג הארוכה, וכוללת את שפת העיצוב החדשה של היצרן, שתלווה את דגמי ה-GKL. מה שנקרא הגרנד קלאסה, דגמי הקצה של היצרן. הממדים של המכונית צמחו, וגם בסעיף הגובה היא מזכירה כמה קרוסוברים קומפקטיים. הדגם משווק כאמור בשלב הראשון רק בגרסת ה-i7, הגרסה החשמלית שמצוידת בצמד מנועים חשמליים המפיקים הספק משולב של 544 כוחות סוס, וטווח נסיעה עד 625 קילומטר לפי נתוני היצרן. התאוצה מ-0 ל-100 עומדת על 4.7 שניות, והדגם גם תומך בטעינה מהירה DC בעוצמה של עד 195 קילוואט שעה שמבטיחה לנו אפשרות להוסיף 170 קילומטר בסדר גודל של 10 דקות. אל אלו מצרפים גם מתלי אוויר ובולמים אדפטיביים, אופציה להיגוי אחורי והבטחה לנסיעה שקטה וחלקה אך עדיין עם ה-DNA הספורטיבי של היצרן. כחלק מהחידושים בדגם את הדלתות תוכלו לפתוח או לסגור בלחיצת כפתור כדי שחלילה לא תתעייפו סביבת הנהג והנוסעים עוצבה בסגנון נקי עם מיעוט יחסי של מתגים. לוח השעונים דיגיטלי 12.3 אינץ' חובר למסך מרכזי 14.9 אינץ' והשליטה עליהם נעשית בסגנון אפליקציות של סמארטפון. רשימת האבזור ארוכה כמו תמיד וכוללת כאופציה מערכת שם היוקרתית של באוור אנד ווילקינס עם עד 39 רמקולים, אופציה לריפודי מושבים מבת קשמיר, צביעה דו למרכב בסגנון של רולס רויס, מושבי אור סינתטיים שנראים ומרגישים בד גג זכוכית אחורי הקולט תאורה מתקדמת וכמובן גימורי עץ יוקרתי בתא הנוסעים ודיפון גג פנימי מעל קנטרה. הספסל האחורי שמור כאן לאנשים החשובים ברכב ועם סיס גלגלים ענק של 321 סנטימטרים המרווח ליושבים מאחור עצום ואלו ייהנו גם מהפעלה חשמלית מורחבת של המושבים, חימום עברור ועיסוי. לרשותם יעמדו גם צמד מסכי מגע 5.5 אינץ' בצורת טלפון חכם, המובנה בדלתות האחוריות, ושולט פחות או יותר על כל דבר שזז. בהמשך יוצא להם גם מסך אחורי 31 אינץ', הנשלף מהתקרה לטובת חוויית הבידור המושלמת. BMW i 7 תוצא בשתי רמות גימור לבחירה, וברוח ההתייקרויות בענף הרכב, שתיהן במחיר שווה לכל נפש של מיליון ומאתיים חמישים אלף שקלים. מכוניות ראשונות ימסרו ללקוחות כבר בתחילת 2023, ובסביבות יוני הצטרפו להיצע גם דגמי הפלאגין הייבריד במחיר התחלתי של 990 אלף שקלים